Hola, estoy llegando al Kotel Maraví. Erev Hanukkah, el primer día de Hanukkah. Está el Jajam Shlomo Amash, va a prender la Hanukkiya. Justo es la hora que va a prender el primer. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציבנו להדליק נר חנוכה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה הנרות הנקים נרות הנחלות אנו מניקים על הניסים Thank you.